דידי וואו! ואז כששותה עוגה, וואו! היא כוללת. דין דיגי דין דיגי דין דיגי דין דין דיגי דין דיגי דין דיגי דין. שירת עוגה. וואו! דין דיגי דין דיגי דין דיגי דין דין דיגי דין דיגי דין דיגי דין. ועכשיו היא לומדת שיעורי ציור. אליה, כך צ'וצ'ו. שהיא רואה את סבא עוזר לי להטיס את העפיפון. צ'וץ', אם תצליח להטיס את העפיפון, נסיך. תאכל את הגרב שלי בתוך כריך. איזה תמונות. אני מחכה לראות את זה. אני לעשות את זה, לירון. דין דיגי דין דיגי דין דיגי דין דיגי דין דיגי דין דיגי דין. אבל לפני שסבא וואו, הוא מסתכל על אבא שלו ואומר, וואו, זה אבא שלי. וואו, וואו, וואו. אני צריכה מים לציור שלי. תראה איזה מבטים, תראה. בסדר, אני אביא לך מים. איזה מבטים הוא מרביצה לך. אבא, אתה... עשי לו דין דיגי דין דיגי דין דיגי דין דין דיגי דין דיגי דין דיגי דין. דיגי דין דיגי דין דיגי דין. מי עשה כך? לא, לא עשית. עכשיו יישאר שם ואל... תגיד לה רק הפלצתי, אמא. דין דיגי דין דיגי דין דיגי דין דין דיגי דין דיגי דין דין דיגי דין. שסבא יתנהג. תעשה ביי, אליה. ביי ביי. ביי, צ'וצ'ו.